שלום וברכה לכולם, תודה רבה להשם יתברך שמו לעד, אדוני שפתי תפתח ופי גדלתך. הבירור כפי שרואים ממשיך, כמו להוציא אוכל מתוך פסולת. הכל מדויק לפרטי פרטים, אבל תפתחו את העיניים, השם מדבר איתנו, הוא לא מדבר, הוא צועק. השם מהדק את החגורה יותר ויותר, אבל אתם תמשיכו להיות חזקים ולא לאבד אמונה. הולכו להשם, תיכנסו לבית הכנסת, תלכו ליד ההיכל ותבקשו מהשם בדמעות עזרה, ואני בטוחה שהוא יעזור לכם. השם אוהב שפונים אליו, הוא הכתובת, כי הוא זה שגזר עלינו את הכל, את כל מה שקורה כרגע היום. לכו אליו ואל תאבדו תקווה. מה הסיבה שתהיה מלחמת גוג ומגוג, והאם אנו כרגע נמצאים במלחמה הזו? על פי הספרים הקדושים, מלחמת גוג ומגוג זו תהיה מלחמה שכמוה לא היה בעולם, ויחרב שליש מהעולם. אולי אפשר לומר שכבר התחלנו חלק מהמלחמה הזו, כפי שרואים שאנחנו נמצאים בבירור, אבל לא לזה התכוונו בספרים הקדושים. זאת אומרת, אומרים שהעולם ירעש וירעד, שמיים וארץ, ויפקו כל באי העולם מקצה עד קצה. באחד השיעורים בעבר דיברנו שהמצב שבו אנחנו נמצאים נקרא בירור. השם עושה בירור בעולם, ושזה התחיל ממזמן, אבל אנחנו רואים את זה פשוט יותר ברור היום. כל אחד ומה שנגזר עליו, הכל נכתב בראש השנה ונכתב ביום הכיפור, והכל מדויק לפרטי פרטים. השם יתברך מכין את העולם ומביא את העולם למצב שהם יבינו, כולם יבינו, שהוא השולט ולא אף אחד אחר. זה כל הסיפור. זה כל הסיפור. שכולם יבינו שהוא השולט. השם יכול לעצור את הדופק של כל הרשעים בשנייה. הוא יכול לעשות בשנייה שהם יעלמו. אבל הוא לא עושה את זה. יש פה עניינים. הוא חייב להביא את העולם למצב שכולם יבינו שהוא השולט, וזה הבירור האחרון. השם עושה את זה שכל האנשים יתעוררו לפני הסוף. בשביל עם ישראל הוא עושה את זה. כי ברגע שהמשיח יבוא ואנחנו נגאל, ייגמר זמן תיקון חטא אדם הראשון, או מי שלא הספיק לתקן את עצמו עד אז ולחזור בתשובה, אז הוא לא יזכה לעולם הבא. בזוהר הקדוש מובא שעד זמן הגאולה וגם אחר מכן השם ימשיך לעשות בירור. שוב, בזוהר הקדוש מובא שאפילו עד זמן הגאולה וגם אחר מכן ימשיכו להיות בירורים בעולם. השם כביכול מבורר אוכל מתוך פסולת, וברגע שעם ישראל יהיו נקיים, אז ישרה עליהם שמו יתברך. אנשים כמו ערב רע והפיקורסים וכל אלה שלא מקיימים את המצוות ועושים כל מיני אבונות ולא, אולי השם ממשיך לנסות לעורר אותם, כי השם אוהב כל יהודי. הוא אוהב כל יהודי ורוצה להציל כל יהודי. ואולי בגלל זה המשיח עדיין לא הגיע. כי ברגע שהמשיח יגיע, העולם יעבור למצב אחר, ומי שהספיק, הספיק. לא הספיק, נשאר מאחורה. אתם יודעים, זרע עשיו זה עמלק. בספר אגדת בראשית מובא שגם אז עשיו תכנן לשלוט על כל העולם. גם אז הוא תכנן להרוג את יעקב וישמעאל, והוא להיות השולט בעולם. הוא רצה להרוג אותם ולהיות אחד השולט בעולם. היחיד ששולט בעולם זה, ואלה ששולטים עלינו היום בעולם, הם אותם נשמות. בספר אוצר המדרשים מובא מה יהיה בזמן ימות המשיח. אחד הסימנים לפני שיבוא המשיח שנדע אם אנו באותו זמן, מובא שאדום תמלוך על ישראל לא פחות מתשעה חודשים ולא יותר משלוש שנים. ובזמן שאדום תשתות כאן בארץ ישראל, אז יבוא משיח בן יוסף לגאול אותנו ולעזור לנו. והוא כבר יטפל בזרע המלך, שזה אדום, שזה הנחש. אנחנו עכשיו עומדים מול המלאק. במדרש תנחומה בראשית פרק ו' סימן י' ב' מובא, וירא השם כי רבה ראת האדם. מה זאת אומרת רבה ראת האדם? אמרו רבותינו הקדושים, באבון זימה אנדרולמוסיה באו לעולם, גם לטובים וגם לרעים. אנחנו בדיוק נמצאים ברגעים אלו, כי אנשים טובים לצערנו גם סובלים. פירוש למשפט הזה, זה בכל מקום שיש זנות, אנדרולמוסיה באו לעולם, והורגת טובים ורעים. על הכל הקדוש ברוך הוא מעריך פה, חוץ מן הזנות. אתם מבינים מה אומר פה?
הכל, השם מעריך פה, אבל חוץ מהזנות. באבון גילו עריות, גלות באה לעולם. שלא נדע. מה זה זימה? מה זה פריצות? זימה זה גם חבר וחברה. כי אין דבר כזה ביהדות, חבר וחברה. על פי חוקות בורא עולם, איש ואישה שרוצים להיות ביחד מתחתנים. אין היתר לגעת באף אחד לפני החתונה. זה פשוט אין היתר. בעבר, בהיסטוריה, אם תסתכלו איפה שהיה זנות, זימה, תמיד בורא עולם מביא מגפה. איפה שתסתכלו בהיסטוריה, איפה שהיה זנות, תמיד הקדוש ברוך הוא הביא מגפה. אפילו שבני ישראל חטאו עם בנות מואב, פרצה מגפה בקרב העם. דניאל הנביא, בספרו ספר דניאל, זה ספר מלא סודות שמדבר על קץ הימים. בספרו הוא כתב שהקץ, קץ הימים עצמו, וכל מה שיקרה מסביב הוא סוד גדול. כפי שהוא כתב בספרו בפרק י"ב פסוק ט', כי סתומים וחתומים הדברים עד עת קץ. זאת אומרת שאף אחד לא יודע מה יהיה בדיוק עד שזה יהיה. ובפרק ח' דניאל מדבר על מלאך גבריאל שמגלה לו סודות. דניאל הנביא היה מדבר עם מלאך גבריאל שהיה מגלה לו סודות. בהתחלה שהתגלה אליו המלאך הגבריאל, הוא פחד, הוא נפל על פניו. אבל אחר כך הוא היה מדבר עם מלאך גבריאל והוא היה מגלה לו מלא סודות. ובספר יחזקאל פרק למד ח' ולמד ט' מתואר בדיוק מה יהיה במלחמה. עכשיו, אם כתבו את זה בספרים הקדושים ברוח הקודש, זאת אומרת שזה יהיה. אגב, גוג ומגוג בגימטריה זה 70, כנגד 70 אומות העולם, שזה מלחמה עולמית שהם יבואו על עם ישראל. כמו שכתוב בזוהר הקדוש דף זין עמוד ב' פרשת שמות, לאחר שאותן צרות התעוררו על ישראל, וכל העמים ומלכיהם התייעצו כאחד עליהם, ומעוררים כמה גזרות רעות, וכולם עולים בעצה אחת עליהם, זאת אומרת על עם ישראל, ויבואו צרה על צרה, אחרונות משכחות את הראשונות, אז יתראה עמוד אש אחד, עומד מלמעלה למטה 40 יום, וכל עמי הארץ יראו אותו. הנקודה שלי שכתוב, שכל העמים יתייעצו, ככה כתוב, שכל העמים יתייעצו כאחד עליהם, עלינו שלא יהיה. לפי עניות דעתי יש מצב שזה קשור מאוד למה שקורה היום. שהשם יעשה משהו בכוונה, שכולם בכוונה ירצו להילחם איתנו עקב מה שקורה היום ולהאשים אותנו על זה, בכדי שהוא יבוא ויגאל אותנו. נמשיך. בזוהר הקדוש בפרשת ויה מתואר גם כן מה יהיה באחרית הימים. במדרש רבה מובא שמלחמת גוג ומגוג תהיה לפני ביאת משיח, אבל במקומות אחרים כתוב שקודם שיבוא המשיח ורק לאחר מכן תהיה מלחמת גוג ומגוג, שקודם יבוא המשיח ואחר כך יהיה מלחמת גוג ומגוג. וככה אמר גם הרמב״ם. אבל יש אומרים שהמלחמה תהיה לפני שיבוא המשיח, אבל תסתיים אחר ביאתו. רבי צדוק עליו השלום אומר, שגוג ומגוג יקבץ את כל 70 אומות העולם, והם יבואו להילחם עם השם, עם הקדוש ברוך הוא ומשיחו. זאת אומרת שזה מלחמה נגד השם ומשיחו, וזה יהיה הבירור האחרון, ואז תבוא הגאולה השלמה. אשוב, אנו נמצאים בתהליכים של בירור, ומי שיזכה לסוף, מובא בפרשת שמות בזוהר הקדוש, זה אחד שמחזיק חזק באמונה. זה מי שיזכה לסוף, מי שמחזיק חזק באמונה, והוא מאמין בהשם והולך איתו עד הסוף, הוא זה שיזכה לאותו אור של שמחת המלך, לגאולה. כך כתוב בזוהר הקדוש. מדהים. לסיום, אומר רבי משה קורדוורו עליו השלום בספרו שהוא כתב בשם האלימה, קרוב לזמן הגאולה, באותם הימים ירבו הצרות לצרף את ישראל כפי הדין, וכל אחד ואחד כפי חויובו יצטער, וכל מי שיקשה אורפו ולא ישוב יאבד. ההנהגה עם עם ישראל קרוב לגאולה תהיה בדין, כמו שאנחנו רואים היום, כן, הכל בדין. אבל בסוף הקדוש ברוך הוא ירחם על עם ישראל בזכות שלושת האבות הקדושים, ועם ישראל יצטרפו והתלבנו מתוך הצרות. ומתוך הדין הזה
יפיל הקדוש ברוך הוא את זרע עמלק ויחלהו מן העולם וימחהו תחת השמיים. אבל עדיין ימשיכו להיות צרות, זאת אומרת השם ימשיך לנער את ארץ ישראל, הוא ינער את ארץ ישראל ואת ירושלים. למה? בגלל כמה עבודה זרה יש בתוך ירושלים. כמה פגרי טמאים קבורים סביבות המקדש, וגם בגלל כמה מקומות שמתונפים שמה. אתם מבינים מה הוא אומר כאן? השם, זה אני אומרת, השם חייב לתאר את ארץ ישראל. הוא חייב לתאר אותה, הוא לא יכול להביא את המשיח, את בית המקדש, למקום טמא. השם חייב לתאר את ארץ ישראל בשביל להביא לנו את בית המקדש. אי אפשר להוריד קדושה למקום טמא, ויש המון טומאה בארץ ישראל וירושלים. אתם יודעים כמה כנסיות יש בארץ ישראל? זה לא להאמין. זה לא להאמין. מה תגידו על זה? ממשיך ואומר הרב עליו השלום, בזמן המשיח כבר לא יועיל תשובה לאנשים. זה אומר הרב, לא אני. בזמן המשיח כבר לא יועיל תשובה לאנשים. ימי משיח אין בהם תשובה כלל, שלא יקובלו כלל הרשעים, אלא ימותו ויעבדו שלא יהיה. ומי שלא יעשה תשובה ימות ויעבד. וימשך הזמן עד סוף האלף השישי, ואז ישוב העולם אל שורשו. וכולי וכולי וכולי. עד כאן דברי הרב. ומה יעשה אדם לנצד ממלחמת גוג ומגוג? מה יעשה אדם? קודם כל, לשמור את השבת כי לכתה, ולאכול שלושת סעודות, את השלוש סעודות. שאדם ילמד תורה, יקיים את התורה ואת כל המצוות. יעשה גמילות חסדים, ייתן צדקות, ויעסוק בזיכוי הרבים. זה מה שיציל את האדם ממלחמת גוג ומגוג בעזרת השם. וכן, אז זה הדרך. יהי רצון שהשם יגזור עלינו גזרות טובות, ושיסלח לנו על כל עוונותינו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.